נושא השיעור שלנו זה בדיקה כדאיות כלכלית בתנאי ודאות מלאה. אני אגדיר קריטריונים. אני אגדיר net present value, IRR, במדד הרווחיות, ואני למד מתי משתמשים בכל אחד מהם, ונעמיק את הדיון בנושא הזה של ההבדלים ביניהם. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר כשיש לנו פרויקט, ואנחנו רוצים לבדוק האם כדאי לעשות אותו, או לא כדאי לעשות את הפרויקט, אנחנו צריכים להגדיר איזה מתודולוגיה, כיצד אנחנו ניגשים לשאלה האם כדאי לקבל את הפרויקט או לדחות אותו. עכשיו, זה יכול להיות גם חברה שרוכשת חברה, היא רוצה לבדוק את הערך שלה. איך בודקים את הערך? שרוצים לקנות מכונה, אוקיי? מכונת דפוס שמדפיסה, ורוצים לבדוק האם המכונה הזו היא כדאית בתנאים שנתונים לנו. עכשיו, כדי לפשט את הדיון, אנחנו אומרים בשלב הראשון שיש לנו ודאות מלאה. מה זה אומר ודאות מלאה? זה אומר שאנחנו יודעים כמה אנחנו משקיעים, כמה כסף עולה לנו להשקיע בסך הכל, אין הפתעות. מהו תזרים המזומנים הצפוי נטו בכל שנה מהפרויקט הזה, בכלל כמה שנים יעבוד הפרויקט, ומה הריבית שעולה לנו בפרויקט המסוים הזה. אז הנה הנתונים הקבועים. בתנאי ודאות מלאה, בתנאי ודאות מלאה, יש לנו אחד, ערך השקעה נוכחי, נרשום את זה ב-I, אוקיי? מה זאת אומרת? אנחנו משקיעים ברכישת, ניקח דוגמה למשל, יזם רוצה לבנות מלון בירושלים. אז כמה עולה לו לבנות את המלון? עולה לו לבנות את המלון בערכים של היום 10 מיליון שקלים. אז זה נקרא השקעה, אוקיי? השקעה, כמה כסף בערכים של היום הוא צריך לשים על הפרויקט. investment. עכשיו יש לנו גם 2, זה אופק ההשקעה, כלומר מספר שנים, נסמן את זה ב-N, אוקיי? כמה שנים יש לנו בפרויקט? 7 שנים, 8 שנים. הבנייה עצמה? לא, 8 שנים הפרויקט הזה יעבוד ואחר כך הוא ייגמר. למשל, אני בניתי בירושלים מלון היום, אני מקבל בעוד שנה 1,000,000 שקלים, בעוד 2 מיליון, אחרי 5 שנים אני מפסיק לקבל. אוקיי? יש סיכוי שגם כל החיים זה יקבל. נכון, יש סיכוי שזה יהיה תזרים לאינסוף. אוקיי? אז אנחנו יודעים מה אופק ההשקעה, כמה שנים הפרויקט הזה יעבוד. אוקיי? כדי לתחום את היכולת שלנו לבצע את החישוב. זה דבר שני, אופק ההשקעה. 3, שימו לב, תזרים המזומנים הנקי, תזרים מזומנים נקי בכל שנה. זה נקרא cash flow. I מסמן לי את האינדקס של השנים. מה זאת אומרת? יכול להיות שבשנה ראשונה אני אקבל 500,000 שקלים, תזרים נטו. מה זה נטו? הוצאות פחות הכנסות פחות הוצאות. עכשיו, אני לא סתם משתמש בתזרים מזומנים, אנחנו נעשה שיעור מיוחד על ההבנה של ההבדל בין תזרים מזומנים לדוח רווח והפסד. יש חשיבות רבה מה זה cash flow לעומת מה זה רווח חשבונאי. יודעים את זה גם בחשבון. אז אנחנו ניתן לזה דגש פיננסי לשיעור שלם של נושא של פחת מיסים ומגני מס, כל מה שקשור בזה, בנושא של תזרים המזומנים. זה יהיה אחד השיעורים שלנו בהמשך. אוקיי? כאילו, לפי מה שאנחנו לומדים בחשבונאות, זה גם ההכנסות וגם ההוצאות, אז אתה מתכוון... נכון. אז אני אבל מסתכל הכנסות פחות הוצאות במזומן, על בסיס מזומן, לא חשבונאי, חשבונאי זה רישומי, אוקיי? אז אני אדגיש את זה בהמשך. אז תזרים מזומנים זה כמה כסף נכנס לי במהלך השנה, לעומת כמה כסף יצא לי במהלך השנה,
והאם התזרים נטו או שלילי. זה נקרא cash flow, אוקיי? תזרימי מזומנים. אם למדתם חשבונאות, אז אתם יודעים שאחד הדוחות בחשבונאות זה תזרימי מזומנים. מלבד דוח רווח והפסד ומאזן. אז זה תזרים מזומנים של הפרויקט. 4 זה חשוב, שער ריבית של הפרויקט. לכל פרויקט, נסמן אותו ב-R, לכל פרויקט, שער ריבית המתאים לסיכון שלו. אוקיי? אז יש לנו השקעה, אופק השקעה, תזרים מזומנים, שער ריבית. עכשיו, מה אנחנו באים ואומרים? אנחנו יודעים כמה אנחנו משקיעים, אנחנו יודעים כמה אנחנו מקבלים. מה אנחנו יודעים? שיש את ערך הזמן של הכסף. אז כדי לדעת כמה אנחנו מקבלים, אנחנו צריכים להוון את התקבולים להיום. נכון? אז אם היוון התקבולים, היוון תזרים המזומנים, גדול מההשקעה, אז כדאי לעשות את הפרויקט. נכון? אז זה כאילו הכלל שאנחנו מגדירים אותו בשביל לקבל פרויקט. האם הערך הנוכחי המהוון של תזרים המזומנים גדול מההשקעה? אז זה נקרא ערך נוכחי נקי. למה ערך נוכחי נקי? כי מה זה ערך נוכחי? זה רק אם אני מהוון את תזרים המזומנים. אבל אם אני מוריד ממנו את ההשקעה, אני מקבל את הנטו, את הנקי. אוקיי? אז אנחנו נגיד כזה דבר במילים. אז קריטריון לקבלת החלטות השקעה, הקריטריון הראשון שהוא הכי חשוב, נקרא ערך נוכחי נקי, נקרא net present value. מה אומר לנו ענן? מה אומר לנו ערך נוכחי נקי? הוא אומר לנו ש-net present value שווה למינוס i ועוד סיגמה של cash flow i 1 פלוס r בחזקת i שווה ל-1 הולך ל-n. בסדר? מה זה ראשי תיבות? נקי? זה ערך נוכחי נקי, כן? ענן, ערך נוכחי נקי, net present value, זה הנוסחה של היוון, זה נקרא ככה, זה הענן, זה השקעה בסימן מינוס, תמיד שמוציאים כסף בפרויקט זה יהיה במינוס, שמכניסים כסף זה יהיה בפלוס, אוקיי? תזכרו את זה עכשיו, תמיד שיש לנו הוצאה של כסף אנחנו נרשום אותה בסימן מינוס, וכשיש לנו תקבול של כסף נרשום את זה בסימן פלוס. אז השקעה זה מינוס כי הוצאנו, וכל זה נקרא ערך נוכחי מהוון של תזרימי המזומנים. בחזקה זה i גדולה או קטנה? מה? החזקה זה חזקת i, נכון? i אינדקס 1, 2, 3, נכון? הולך עד מ-i שווה ל-1 עד n. n זה מספר הקופות. בסדר? אז זה ההגדרה של ערך נוכחי נקי. אז במילים, השקעה... ה-n זה לא כאילו האינדקס? ה-n זה 1, 2, 3, 4, כן. אוקיי? אז ה-i זה 1, n זה עד 10. סבבה. אוקיי? אני אתן דוגמה מספרית. מה זאת אומרת עד 10? נגיד, מספר מקסימלי, אופק ההשקעה. 10. למשל, אני נתתי הדוגמה. טוב, בואו נראה איך זה נראה. עכשיו, יש כל מיני דברים, קודם כל תדעו לכם, זה, מה שעכשיו אנחנו לומדים, זה כל שיטות הערכת השווי. כשעושים הערכת שווי זה נקרא דיסקאונט, cash flow, כלומר לוקחים את תזרימי המזומנים ומאבנים אותה.
אז הערך שמתקבל שווה לשווי של החברה, שווה לשווי מניה, לשווי של איגרת חוב, שווי של פרויקט. אז זה כאילו השיטה הכי בדוקה, מימונית, מקובלת. היה גם פסיקה של בג"ץ של איך מעריכים שווי לפי דיסקאונט קש פלו, לפי הערך הנוכחי הנקי. אז זה השיטה שצריך להכיר אותה. עכשיו, מה לומדים? אז אפשר לעשות שיעור על ההשקעות עצמם, על אופק על תזרימי מזומנים, איך בונים את תזרים המזומנים, מתי מכניסים מיסים, מגני מס, שערי ריבית של הפרויקט, שזה אי ודאות לעומת ודאות מלאה. אז אפשר להרחיב את היריעה, וזה מה שנעשה גם במהלך הקורס, לפחות ניגע בנקודות החשובות. אז זה העניין של הקריטריון הראשון. אוקיי, עכשיו בואו נפרק אותו לדוגמאות, ונעשה כזה דבר. אז לדוגמה, יזם מעוניין להקים מלון בירושלים, עלות ההקמה היא 12 מיליון ש"ח, המלון צפוי להניב 3.5 מיליון ש"ח תזרים נקי בכל שנה במשך 5 שנים. בתום 5 שנים המלון יעבור לממשלה תמורת 3 מיליון ש"ח נוספים. שער ריבית של הפרויקט 14%. אחד, מהו הערך נוכחי הנקי של הפרויקט? זה שאלה ראשונה. עכשיו תעתיקו. מה זה אומר שער הריבית של הפרויקט? עולה מהבנק? לא. האלטרנטיבה שלו, נגיד שאם זה 12%, ב-14%, הוא יכול לשים פרויקט אחר, מוצע לו נגיד, לתת את הכסף בהלוואה ב-14% למישהו אחר, לגוף אחר. כלומר, יש לו אלטרנטיבה לקבל 14% בפרויקטים אחרים. או לוקח לו 14% להלוות כסף מהבנק. אותו דבר, כן? כי זה אלטרנטיבי. אז לכן, שער ריבית הוא חשוב פה בדרך קבלת ההחלטות, כי הוא גורם משפיע מאוד. טוב, אז מה אנחנו עושים? קודם כל, אנחנו צריכים לראות מה יש לנו בפרויקט הזה, לסרטט אותו. איך מסרטטים את הפרויקט הזה? שימו לב איך אנחנו נסרטט את הפרויקט מבחינת לוחות זמנים. אז יש לנו 0, מייצג תמיד את הזמן עכשיו. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5. נכון? זה 5 שנים, זה אופק הפרויקט. אז הפרויקט נמשך 5 שנים, אז אנחנו יכולים לרשום את זה בצורה כזו שכל מספר מייצג לי את השנה הבאה. עכשיו, איך נראה תזרים המזומנים? יש לי השקעה מינוס I, שזה השקעה מינוס 12 מיליון שקלים, זה העלות של הפרויקט במיליונים, אז אני רושם את זה במינוס, ויש לי cash flow, שזה התזרים שלי. מה התזרים שלי? 3.5. 3.5, 3.5, כן? ומה יש לי פה? 3.5 ועוד
ועוד 3. יפה. למה? כי אני מוכר את הפרויקט בסוף השנה, זה 6.5. יפה. אז זה תזרים המזומנים של הפרויקט. תשימו לב, התזרים המזומנים מתחיל במינוס 12, שזה ההשקעה שלי. עכשיו, ההשקעה היום, למה היום? כי אני יכול לעשות את ההשקעה עוד 5 שנים, אבל אני מאבן אותה לערך היום. אוקיי? זה הרעיון, אני מאבן את ערך ההשקעה. למשל בבית מלון, כל 3 שנים, 4 שנים עושים שיפוץ. אז אני מכניס את עלות השיפוץ ומאבן להיום את ערך ההשקעה. ומה אני צריך לעשות? אז התזרים שלי נראה כך, תראו איך הוא נראה. בשורה אחת הוא נראה מינוס 12, 3.5, 3.5, לפי הזמן, כן? ו-6.5. ככה נראה תזרים המזומנים שלי בשורה אחת, אם אני למשל רוצה להכניס אותו באקסל. זה אוקיי? לפני היוון. מה? לפני היוון. נכון. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? להוון את התזרים להיום. אז את ה-12 לא צריך להוון כי זה היום. איך מאבנים? אז יש לי את הראשון, מינוס 12, זה כבר מאובן. ועוד, 3.5 לחלק ל-1.14 בחזקת 1. זה ההיוון של השנה הראשונה. ההיוון של השנה השנייה, 3.5, 1.14 בחזקת 2. וכך הלאה, 14 בחזקת 3, 4, ו-6.5, 14 בחזקת 5. אני צריך לחשב את הערך המתמטי של כל ההיוון הזה, אוקיי? ולראות מה התוצאה. אם התוצאה של זה, שזה נקרא net present value, היא חיובית, אם net present value יהיה גדול מ-0, נגיד שכדאי להשקיע בפרויקט. פרויקט כדאי, ואם ה-net present value יהיה שלילי, אז אנחנו אומרים שנדחה פרויקט. אז עכשיו מה שצריך לעשות פשוט זה לחשב. אז נורא פשוט טכנית לחשב את המספרים. עכשיו איך אני עושה דרך קיצור של הרישום? איך אפשר לרשום דרך קיצור של הרישום רק בשביל שלא נצטרך לעשות את זה 0, 1 עד 4, 5, אז פה יש לי 12, 3.5 ו6.5. רואים? אז מה זה אומר? היום יש לי 12, מ-1 עד 4, 3.5 וב-5, 6.5. וככה בצורה הזו אני תמיד יכול לאחד את תזרימי המזומנים, אם אני רוצה לראות את זה בצורה יותר מצומצמת. למה מינוס 12 אותו לא חילקת? כי זה היום, זה 0. זה כבר התחלתי בזה. התחלתי בזה. היום את מקבלת את ההלוואה. נכון שהיום אני השקעתי את זה, אז לא מאבנים את הערך היום, מאבנים רק ערכים עתידיים. טוב, מה שנשאר זה לחשב, פה במחשבון הפיננסי, יש לי פונקציה שאומרת לי שאני יכול להכניס באותו סדר כמו שהצגתי לכם את הנתונים, cash flow, ואז הוא אומר לי תשים את הראשון, את השני, לפי סדר, ואז הוא עושה לי את החישוב. כי למה? לפעמים המספרים הם משתנים, ואז... אנחנו צריכים מחשבון פיננסי? לא צריך מחשבון פיננסי, רק אומר שהמחשבון הפיננסי הוא כלי עזר לחשב, הנה כמו שעכשיו אני עושה, והתוצאה יוצאת 1.57. מה זה אומר? ש-net present value בתוצאה יצא לי, net present value שווה 1.57. זאת אומרת, שימו לב, הפרויקט הזה אחרי הריבית, כלומר, אם הייתי משקיע ב-14%, כמובן שהייתי מקבל תשואה של 14%, כן? אבל כאן אני מקבל מעבר, כמה מעבר? ערך כספי של 1.57.